בין אם יש עליהם מיקי מאוס, בייבי יודה, או ציורים של נמר, או פשוט צבע כחול, נראה לי שלכולנו די נמאס מהמסכות הסטנדרטיות האלה שאנחנו חיים איתם כבר שנה. אבל היום אני לא רוצה לדבר איתכם על המסכה הזאת, אני רוצה לדבר איתכם על משהו שונה לגמרי. אז זה ה-LG PuriCare Wearable Air Purifier, שזה בעצם סוג של LG לקחה פה את כל הקונספט של מסנני אוויר שעכשיו תופס מאוד ופשוט שמה אותו על הפנים שלכם. אז זו בעצם היחידה הראשית, היא בעצם מורכבת משני מאווררים שמתאימים את עצמם לנשימה שלכם, שאמורים לסנן את האוויר הנכנס והיוצא באמצעות מסנני היפה, או הפה, אלה המסננים שאתם בדרך כלל יכולים למצוא באי-רובוט שלכם או ברובוט השואף שלכם. ובעצם מה ש-LG עשתה פה זה הקטינה את מסנני האוויר לסוג של טכנולוגיה לבישה. אני לא בטוח אם זו הפעם הראשונה שעושים דבר כזה, אבל זה די משונה. אז חוץ מהיחידה הראשית, יש לנו כאן בעצם את היחידה הזאת שבעצם תיגע לכם בסופו של דבר בפנים שאותה נלביש ממש עוד רגע. יש לנו את הפילטרים. יש לנו את הכיסוי הפנימי, יש לנו מטען USB-C, כן, כי צריך להטעין את הדבר הזה, ובעצם מעין סטרפ קטן שעוד אפשר להשתמש בו. ולבסוף, גם פאוץ' כזה לנסיעה נחמד שנרכיב. אז האם המסכה הזאת של LG שעולה כמעט 1,000 שקלים נוחה יותר מהמסכה החד פעמית והפשוטה הזאת שאני יכול לקנות 50 כמה ב-20 שקלים? לא בדיוק. אל תבינו אותי לא נכון. זה די מרשים שהם הצליחו לקחת את הטכנולוגיה של מתארי אוויר ולשים אותה על מכשיר לביש. אבל היא לא הדבר הכי נוח בעולם, יש לה משקל, היא לא בדיוק יושבת לי טוב עם המשקפי שמש שלי. ובאופן כללי היא גורמת לי להיראות קצת כמו סטורמטרופר, ואני לא יודע מה איתכם, אבל זה לא בדיוק הלוק שאני הכי רוצה להסתובב איתו ברחובות תל אביב. לכל מה שחשבתי על המסכה הזאת של LG, כנסו עכשיו לגיק טיים.